שלום לכולם, בשעה טובה, הגענו לעיקר ה-12, בו כבר לכאורה, אנחנו כבר לא עוסקים בגמול באופן כללי, כמו עניין של שכר ועונש ככה ככותרת, אלא פה, זה מה שעסקנו בעיקר הקודם הרי, אלא פה אנחנו כבר מדובר על בחינה ספציפית באחד מרכיבי הגמול, אולי נראה אולי בעצם המרכיב הכי משמעותי בגמול, שזה אמונה בביאת המשיח, ונראה שבהמשך בשיעור, האם מדובר במהות פרטית, כללית, בעניין הגמול, אז נראה את זה גם היום וגם בשיעור הבא. לא רק צריך להאמין בזה, אלא גם לצפות לזה. נראה אולי בשונה מחלק מהעיקרים, שיש פה נפקמינות גדולות מאוד להלכה. לכן בחלק האחרון של השיעור יהיה יותר שיעור הלכתי. אבל בואו נראה, כרגלנו אנחנו נעסוק בשלב הראשון במשנת הרמב״ם, ואם ירצה השם בשיעור הבא נעסוק באמונה בביאת המשיח על פי תורת החסידות. באופן טבעי אני מניח שנזכיר קצת את המילה חב"ד, אבל זה בעזרת השם בשיעור הבא. ולפני שנראה כדרכנו, תמיד אנחנו מתחילים מדברי הרמב"ם במקורם, הקדמה לפרק חלק פירוש המשניות. לפני כן אני רוצה להקדים הקדמה חשובה ביחס לגלות. עכשיו תגידו, מה הקשר גלות? אנחנו עוסקים עכשיו במה? באמונה ב... ביאת המשיח. אז כדי שניטיב להבין את מעלת הגאולה, הרי ביאת המשיח היא ודאי קשורה, כן, בתהליך הגאולה, אז צריך קודם כל להבין מה זה גלות, מה עניינה של הגלות, ומתוך ההבנה הזו שנעמיק ונפנים מה זה הגלות, אז ניטיב לעמוד על החשיבות של האמונה בביאת המשיח. איפה המקום הראשון שיש לנו גלות בתורה? מישהו זוכר? אני אתן רמז, זה לא פשט המקראות, זה רק מובא בחז"ל, אבל... או לא, לפני כן, לפני כן, לפני כן. אולי גן עדן. לפני כן, לפני כן, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני התהום ורוח אלוהים ירבה בני המים, נכון? אז מה אומרים חז"ל, מה זה ורסת התוהו ובוהו? תראו מקור א', כן, זה כבר הפסוק, מה זה? הפסוק השני בתורה, נכון? אז מה כתוב לנו? תראו, מדרש בראשית רבה, פרשה ב', רבי שמעון בן לקיש פתר קריה, כן, בגלויות, אומר, כל הפסוק הזה עוסק בגלויות. והארץ הייתה תוהו, זה גלות בבל, שנאמר בירמיה, וראיתי את הארץ, והנה תוהו. ובואו, זה גלות מדי, ויבהילו להביא את המן, וחושך זה גלות יוון, שהשיחה עיניהם של ישראל, אני מדלג וכולי, על פני תהום, זה גלות ממלכת הרשעה, כן, אדום, שאין להם חקר כמו התהום, מה התהום הזה אין לו חקר, אף הרשעים כן, ורוח אלוהים את הפני המים, רחפת זה רוחו של מלך המשיח. כלומר, לפי חז"ל כבר בתחילת התורה, פסוק שני בתורה, כבר יש רמז גם לגלות, ולא פחות חשוב מזה, למשיח הצומח מתוך הגלות. אבל, ופה אני מתחבר למה שאמרת, הפעם הראשונה במפורש, שבאג נזכרת, זה לא באמת אצל אברהם שיורד במצרים, זה טיפה אחרי, כי אז אני לא בטוח שזה גלות. למה לא בטוח שזה גלות? הוא יורד, כי יש רעב, לא ברור לנו שהוא יחזור שם, הוא לא יחזור שם, אנחנו לא יודעים שזה גלות, נכון? אבל הפעם הראשונה במפורש, אולי בכל זאת קצת אחרי, מוכר לכם משהו? יעקב. לא, עדיין אצל אברהם. אברהם חוזר ממצרים כבר. ברית בין הבתרים. מה קורה ברית בין הבתרים? חוץ מקריטת הברית, הקדוש ברוך הוא מגלה לאברהם מה יהיה עם המשפחה שלו בעתיד, נכון? נקריא לך את המילה הראשונה, אתה כבר תזהו. ידוע, תדע. מה המשך? כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. פה זה כבר במפורש. ארץ לא להם, גלות. נוסיף חטא על פשע, לא רק גלות, אלא ועבדום ועינו אותם, כלומר יהיה גלות קשה, יהיה סבל ייסורים. אז חז"ל מושך את תשומת ליבם הכפילות בלשון ידוע תדע. תראו מדרש בראשית רבה, פרשה מ"ד, מקור ב', ויאמר לאברהם ידוע תדע כי גר יהיה זרעך. אומר המדרש ידוע שאני מפזרן, תדע שאני מכנסן, ידוע שאני ממשכנן, תדע שאני פורקן, ידוע שאני משעבדן, תדע שאני גואלן. כלומר, על בסיס כפל הלשון של הפסוק ידוע תדע, חז"ל דורשים שישנן שתי ידיעות. ולא רק זה שתי ידיעות, אלא ידיעה אחת היא בעצם נובעת מהידיעה השנייה.
כלומר, מהגלות עצמה נוכל לדעת את הגאולה שתבוא לאחריה. ולכן עוד קודם בוא הגאולה, הגאולה כבר תהיה מונחת בחק, בתוך הגלות עצמה. תראו מהר"ל, נצח ישראל פרק א', ועוד שיש לבאר עניין הגלות תחילה, אומר מהר"ל מפראג, כי הגלות בעצמו הוא ראיה והוכחה ברורה לגאולה. וזה כי אין ספק, כי הגלות הוא שינוי ויציאה מן הסדר, שהשם יתברך סידר כל אומה במקומה ראוי לה, וסידר את ישראל במקום הראוי להם, שהוא ארץ ישראל. והגלות מן מקומם הוא שינוי ויציאה לגמרי. וכל הדברים כאשר הם יוצאים ממקומם, ממקום הטבעי, והם חוץ למקומם, אין להם עמידה במקום הבלתי טבעי להם. רק הם חוזרים למקומם הטבעי, כי אם היו נשארים במקומה הבלתי טבעי להם, היה הבלתי טבעי נעשה טבעי. מדבר ואי אפשר שיהיה הבלתי טבעי נעשה טבעי, משל זה, אם אתה מכריח את חלק האש שיהיה עומד בארץ, שמקומו הטבעי שלו הוא למעלה, ואתה מכריח אותו חוץ למקום הטבעי להיות עומד למטה. מה אומר לנו פה המהר"ל? לפי המהר"ל, הגלות בשפה המודרנית זה סיטואציה לא נורמלית. זה מצב לא נורמלי, לא טבעי, מציאות לא נכונה. מה זה המצב הנורמלי? מה זה המצב הטבעי של עם ישראל? כן, עם ישראל בארצו, בארץ הקודש, זה הגאולה. ולכן המצב הטבעי הזה בעצם מפקיע את הגלות. כי משהו לא טבעי, טבעו להיפסק. זה לא טבעי. הרי כל מקרה שסותר את הטבע, אז גם אם הוא חד פעמי מקרי, בסופו של דבר הוא לא יכול להתמיד בזה, נכון? פתאום יש לך מה שנקרא כוח עילוי, אז אתה מבטל את הגרביטציה, כוח ג'י, אבל כמה אפשר, כמה אפשר, כמה אפשר, זה לא לנצח, נכון? בסוף זה ייפסק. ייגמר הדלק, ייגמר הפרופלר, אני יודע מה, ייגמר, וכל וכל וכל, בסוף זה יתרסק, נכון? ולכן, כל מקרה שסותר את הטבע, סופו, בסופו של דבר, להתבטל, והמציאות תחזור לשורש העיקרי שלה. אז עד כאן בעצם ביחס לגלות. אבל למה זה חשוב לנו? למה זה חשוב לפתוח דווקא בהסבר על המהות של הגלות? אנחנו עוסקים בעיקר ה-12, נכון? ומכלל האמונה בעיקר ה-12 זה לצפות לישוע, לחכות בכל יום למשיח שיבוא. כפי שהרמב״ם מנסח בהקדמתו פרק חלק, ובוא עכשיו נראה את זה, הוא גם פוסק את זה להלכה במשנה תורה, ועכשיו נראה את דברי הרמב״ם במקום שבדרך כלל איתם אנחנו פותחים את השיעורים. הקדמה לפרק חלק פירוש המשניות, נכון? והיסוד ה-12, רואים? ימות המשיח. והוא להאמין ולאמת שיבוא. מי זה הוא? שיבוא? המשיח, כן? ואין לומר שנית אחר. אם יתמהמה, חכה לו. ואין לקבוע לו זמן. ולא לפרש את המקראות כדי להוציא מהן זמן בואו. אמרו חכמים, תפוח דעתן של מחשבי קיצין. ולהאמין בו מן הגדולה והאהבה ולהתפלל לבואו בהתאם למה שנאמר בו על ידי כל נביא ממשה ועד מלאכי. ומי שנסתפק בו או זלזל בעניינו, הרי זה מכחיש את התורה שהבטיחה בו בפירוש בפרשת בלעם. פרשת שבוע שלנו, כן? ואתם ניצבים. בלעם איפה זה נאמר? אומרים, דרך כוכב מיעקב, אשורנו ולא אתה, אולי? ומכלל היסוד הזה, ממשיך הרמב"ם ואומר, ומכלל היסוד הזה של מלך לישראל אלא מדוד, ומזרע שלמה דווקא, וכל החולק בעניין המשפחה הזו, הרי זה כפר בשם ובדברי נביאיו. רמב״ם, פירוש המשניות, רמב״ם להלכה, משנה תורה, הלכות מלכים, פרק י' הלכה א', כאמור, אין מקבילה לזה בשולחן ערוך, כי זה הלכות מלכים, נכון? אומר הרמב״ם, כשאמרת את כל הפרק י' פרק י' ב', רק פרק א', רק הלכה א', וגם זה שתי שורות, וכל מי שאינו מאמין בו, במשיח, או שאינו מחכה לביאתו, לא בשאר נביאים בלבד הוא כופר, אלא בתורה ובמשה רבנו. מה הקושייה שמתעוררת? לפחות לי התעוררה. לא כתוב את זה. מה לא כתוב את זה? משה. איפה לא כתוב? מה? לא, שאלה טובה, איפה, מה לא כתוב? שיבוא משיח. איפה לא כתוב? בתורה. בתורה, שאלה. אבל אני אשאל אולי שאלה בכיוון אחר. נתמודד, מה המקורות של הרמב״ם זה מעניין? מתייחס לזה. שכבר היה משיח. או. כאילו אפילו אם יש סתור תורה למשיח, אז לא יודע, אתה אבין את השיח. אוקיי, אז אנחנו נקדיש לזה חלק ניכר מהשיעור, להבין אולי כבר היה משיח. זה לא אני אומר, זה אחד השיטות בגמרא. נראה את זה עוד מעט. אבל רגע, יש שני דברים.
לחלק ביניהם. אני מאמין במשיח, מאמין, פייר, הולך, וואלה, עיקרי, מתאים, נכון? בסדר. אבל מה הקשר בין להאמין במשיח לבין לצפות למשיח? זה שני דברים שונים, תסכימו איתי. אני מאמין, להבדיל, שמכבי תזכה באליפות. מאמין. יש לי היסטוריה גזרתית, הנחת יסוד, תקציבים וזה. מפה ועד כל יום לצפות, נו, נו, מכבי, ראשי תיבות מכמוך באלים השם, בבקשה, זה, וכל זה, כן. ראשי תיבות מכאן בכלל יהודי, לא משנה, זה כבר משהו אחר, עדיין, כאילו. מה הקשר, למה הציפייה לישועה צריכה להיות חלק מהאמונה במשיח? לכאורה זה כמובן תולדה, נכון? אם אני אומר שהמשיח יבוא, אז כדאי גם שתצפה, אבל פה הרמב״ם אומר לא. אצל הרמב״ם זה חלק מהותי, לצפות, הציפייה למשיח, נכון? גם בנוסח, אני מאמין, איך מכירים את השירים? ואף על פי שהתמאמה, עם כל זו החכה לו. כלומר, זה חלק מהעיקר. אז שוב פעם, אז פשוט זה פשוט. כל מי שלא מאומת אצלו לגמרי, שהמשיח בו יבוא, יש בו חוסר בעיקרי אמונה, שזה בגימטריה כופר. אוקיי? נכון? עם הכולל וכולי. זה לפי הרמב״ם. אבל למה מי שלא מצפה למשיח, הוא כופר? הרי האדם הזה מאמין במשיח? מאמין. נכון? הוא מאמין שיבוא משיח. פשוט לא מחכה לו. פשוט הוא לא מרגיש חוסר, הוא לא, זה לא מה שנקרא, הוא לא חבדניק. כן? הוא שאמר לי פעם, מה אתה רוצה? אני לא חבדניק, עזוב אותי. אמרתי, מה חבדניק? הרבה היה חבדניק? למה אתה קשור לחבד? נדבר שבוע הבא. כאילו, זה לא בוער לו. הוא לא מרגיש בפועל עכשיו איזושהי תשוקה למשיח או זה. אלא שפה בעצם עושה את אחד החידושים הגדולים והעיקרים. העיקר הזה, העיקר, ה-12 מברר לנו שהנושא המרכזי הוא בעצם לקבוע אצלנו בדעתנו מה זה המצב העיקרי. מה זה המצב הטבעי, כמו שראינו במערל. מה העיקר? העיקר לא כעיקרים, אלא מה חשוב באמת. והתשובה היא מאוד פשוטה. העיקר ה-12, אני אומר פה את המסקנה על ההתחלה, לא שומר אותה לסוף השיעור, אוקיי? העיקר ה-12 מלמד אותנו שאנחנו צריכים לחיות בהרגשה שהגלות זה עיוות נוראי. עיוות נוראי במהות ובהתנהלות של העולם כולו, ובטח של עם ישראל. כלומר, להבין שהגלות זה מציאות לא טבעית, זה לא נורמלי שיש גלות, וזה סותר את הטבע שלנו. עכשיו אנחנו יודעים, אנחנו בהתחלת את הגאולה. אנחנו עוד לא בגאולה שלמה. כי אנחנו גם אנחנו כבר בגאולה, עם ישראל בארצו, נכון? אגב, עוד לא רוב עם ישראל בארצו, לא רחוק מזה, שזה נפקא מינות להלכה, למשל לגבי שמיטה, אוטוטו, אבל אנחנו צריכים להפנים שהגלות זה מציאות שסותרת את הטבע שלנו. והתפקיד של המשיח זה בעצם להחזיר אותנו למצב הטבעי שלנו, שזה בעברית נקרא גאולה. עכשיו, כמו שראינו במערל, כל נברא שואף למצב האמיתי והטבעי שלו, כפי שטבוע בו בשורשו. הרצון הפנימי באמת זה הרצון לשוב לשורש שלנו. ולהיות מי שאנחנו באמת, באמת, ואז להגשים את הפוטנציאל שלנו, את הפוטנציאל של המציאות וכו'. ולכן העיקר ה-12, המטרה שלו, זה ככה, מבחינה מהצלם, שאני רואה גם את האנשים יותר חשובים, העיקר ה-12 מחייב אותנו לתפוס ולהאמין שימות המשיח הם מה שאנחנו צריכים באמת. מה באמת צריך? We want? משיח now. משיח now, נקודה פיו, נקודה אייל. כל המצבים האחרים, גם אם יש לנו צבא, וגם אם יש לנו איזשהו מפעל לטקסטיל ליד דימונה, ופיתוחים וכאלה, שזה טוב ויפה, זה התחלת את הגאולה, אני לא אומר שזה לא גאולה. זה התחלת את הגאולה, אבל זה לא הגאולה השלמה. ועד שלא יבוא המשיח, התחלת את הגאולה השלמה, המציאות מעוותת ברמת הפרט, ברמה האנושית של האדם, וגם ברמה הכללית של המהות של עם ישראל, ובטח בעולם כולו. לכן אנחנו מצפים שהמשיח יבוא, ובעצם יתקן כל פרט ופרט, יחזיר את כלל ישראל מצבו הטבעי, ויתקן עולם במלכות שעדיין. אבל, עכשיו, מי שלא מחכה למשיח, מה זה אומר שהוא לא מחכה את המשיח? מה זה אומר? מי שלא מחכה למשיח. למה אני מחכה? אתם עוד לא הייתם בצבא. אמרנו, אני חכה מצבא, כן? נפשי להשם, משומרים לבוקר, שומרים לבוקר.
קיבלת 8 שעות בעמדה, עם החשמה של העמדה הזאת. כאילו מה יקרה? אם לא תשמור בסיסך לאיבוד, מה לעשות? כנראה. מה אתה מחכה? משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. אני מחכה כבר שיגיע הבוקר, שיבוא החילוף, נכון? למה? כי אתה מבין שהעמדה, שמירה, זה לא הייעוד שלך בחיים. אתה קצת יותר, יש לך דברים אחרים לעשות, אוקיי? כלומר, מי שלא מצפה למשיח, ומי שבעצם הלכה למעשה תופס את המצב כיום, וואלה, המצב פייר. המצב פייר, סביר, אפשרות סבירה, מסתברת, הכל בסדר. כלומר, מי שמתייחס למציאות העכשווית בתור קיום אנושי הגיוני, מבחינתי שישאר ככה, מסכים לחיות ככה, וואלה, זה... אני יודע שמה שיהיה חבוע, אבל לא אכפת לי, יבוא מחר, מחרתיים, זה לא מפריע לי עכשיו, זה לא מעסיק אותי. אוקיי? אגב, מתי זה אמור להעסיק אותי? לפי הרמב״ם? תמיד, כל יום. לא בתשעה באב רק, שכואב לי. כל יום. אז כל מי שלא רואה את הדברים ככה, ובוא נאמר, דוגרי. זה לא רק בודדים ש... זה נכון? הלב יודע מערת נפשו. וכל מי שככה, לפי הרמב״ם, הוא בעצם כופר בעיקר של האמונה בביאת המשיח. זוכרים את תחילת הסדרה? דיברנו על זה. כל עיוות באחד מעיקרי אמונה, משמעו עיוות בתפיסת עולם. ולכן מי שלא יודע ומבין את משמעות הגלות והגאולה, ומה מידת ההשפעה שלו על החיים שלו, זאת אומרת שהוא חי בעולם מעוות, ואולי הוא בכלל אלה שיצאו מהשייכות לעיקר ה-12, שהרבם קורא להם. איך הוא קורא להם? כופרים. תגיד בכל רם, שישמעו אותך בבית. כופרים? זה לא פשוט. ולכן צריכים להרגיש את החיסרון. להרגיש שכואב. עכשיו זה קשה, כי מה אני יודע מה החוסר? מה, ראיתי פעם בית המקדש בשלושת הרגלים? אני יודע מה זה זהורית מלבינה? אני יודע מה זה הארת פנים של מקדש? אני לא יודע, אתם יודעים? חזרנו בגלגול בדור הזה. עכשיו, הדור הנפלא ביותר שאני מכיר, אבל לא זכינו למקדש עדיין. ולכן ההתמודדות עם העיקר הזה מחייבת אותנו להתחיל מהגלות. להרגיש את הצורך בתיקון, שיש פה משהו מקולקל. ואז מזה להרגיש את התיקון, או לצפות לתיקון שיביא את המלך המשיח. עכשיו מי שלא מבין שיש לו חולי, אז הוא לעולם לא יתקדם ולא יפעל לשם ריפוי והחלמה. הדבר הכי חשוב ברפואה זה דיאגנוזה. מכירים את המשפט הזה? גילוי מוקדם, מה ההמשך? מציל חיים, מציל חיים. הפרסומת, המלחמה בסרטן. גילוי מוקדם, מציל חיים. גילוי מוקדם, מציל חיים. מה צריכים לגלות? שאנחנו עדיין לא בגאולה השלמה. אומר רבנו, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, מה ההמשך? תאמין שיכולים לתקן. מסביר רבי נתן, בליקוטי הלכות, פירוש מתוק. אומר, מה הפשט שרבנו נחה נובע מברסלב אומר, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, אתם יכולים לתקן. אומר, מה פשט? אם אתה מאמין שיכולים לתקן, לקלקל, עצם העובדה שאתה יודע שיש פה קלקול, אשריך, אתה כבר תגיע לתיקון. אבל אם אתה לא מבין שזה קלקול, איך תגיע לתיקון? מה עשיתי? מה זה בעיה? לא ידעתי. עכשיו אתה יודע, עכשיו תתקן, אבל אם אתה לא יודע, איך תפעל לתיקון? עכשיו, גם אם אתה לא יודע איך לתקן, אבל אתה מכיר בזה שיש פה קלקול, זה כבר משהו. עשית 50% מהעבודה. אנחנו יודעים מה הבעיה, לא יודעים מה זה, נפתח גוגל, נבדוק, נמצא פתרון, איזשהו בית חולים אחר, בקצה העולם, נמצא שם מנתח, דיאגנוזה, לאבחן, גילוי מוקדם מציל חיים. רק מי שיודע קלקול מהו, יוכל לתקן. אבל מי שלא רואה בקלקול מציאות שבורה, אז למה שהוא נסה לתקן אותה? מי שלא מבין, נסתכל פה עכשיו, בפרזנט סימפל, מה החוסרים שלנו, אז איך הוא יגיע לשלב שהוא רוצה בכלל תיקון? אמונה בביאת המשיח משמעה חיוב להרכיב משקפיים המתאימות, המשקפיים הנכונות על המציאות. כפי שהיא כאן ועכשיו. אומנם להכיר טובה, להכיר תודה על מה שיש, אבל לא להסתפק ולראות במה שיש כאן מציאות נורמלית. אלא לצפות בכל יום,
להחזרת הצורה של המהות האמיתית של האדם, של העם, של העולם. כלומר, לצפות בכל יום לתיקון השלם של כל החוסרים, כל הקלקולים, כל הכאבים, כל העיוותים, פרט, עם וכלל. ולכן האמונה ביאת המשיח צריכה להשפיע קודם כל על כל אחד מאיתנו, בארבע אמות הפרטיות שלו, איך הכל נובע מהגלות, ומי תוכח להתעורר ולשאוף ולחיות בצורת האדם הנכונה. לכן ממילא, מי שעושה את זה בתוך עצמו, אז הוא גילוי מוקדם. הוא ידע להסתכל על עצמו באור הנכון, להבחין את מצבו, ואז לפרט אותו בחצי הדרך, ביחס לגאולה, לפרט בעצמו. רבי נתן מוארנת, העיד על עצמו שהוא כבר זכה לבחינת ביאת המשיח. הוא אומר, אני כבר זכיתי לביאת המשיח. כך אומר רבי נתן, אבל שלא הפרטי. הוא אומר, אני כבר זכיתי לבחינת ביאת המשיח. עכשיו צריך שמה שכל הכלל יזכו לזה. וכל זה נובע מהדיוק של חז"ל, ידוע, תדע. ידוע על הגלות, תדע על הגאולה. אבל אם אין ידוע על הגלות, אם אין הרגשה בקלקול, בחוסר, בעיוות, איך תזכה לתדע של הגאולה? ידוע שאני משעבדן, תדע שאני גואלן. כלומר, מתוך ידיעת החיסרון שבגלות יוודע הצורך וההכרח בגאולה. מה שמולד את הציפייה. ופה אנחנו מוכרחים את השאלה שכבר נשאלה, מהם המקורות של הרמב״ם בסוגיה הזו? מאיפה לרמב״ם שיש חיוב אמוני, אולי גם מהסלחתי שנראה את זה בסוף השיעור, חיוב אמוני להאמין ולצפות לביאת המשיח. רבי יצחק מקורוויל, חתנו של רבי יחיאל מפריז, מבעלי התוספות, כתב ספר שנקרא סמק, אשר תיבות ספר מצוות, מה? קטן. מצווה א', מצוות התלויות בלב. זה מצווה שנקראת, אנוכי השם אלוקיך. תראו מה הוא כותב. מקור ו'. לדע שאותו ברא שמיים וארץ הוא לבדו, שאותו שברא שמיים וארץ הוא לבדו מושל מעלה ומטה, ובארבע רוחות כתכתיב, אנוכי אדוני אלוהיך וגומר. וכתיב וידלת היום ושבתה לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. ודרשו חכמים אפילו באוויר. לדע פירוש, לדע, מה זה לדע? פירוש להפוקי מן הפילוסופין, שאמרו שהעולם לועג מאליו במזלות, ואין לו מנהיג ולא דבר, ואפילו קריאת ים סוף ויציאת מצרים, וכל הנפלאות נעשו שנעשו במזל היו. ויש לנו להאמין כי שקר הם דוברים. אכן הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם כולו ברוח פי, והוא הוציא לנו ממצרים ועשה לנו כל הנפלאות, ואין אדם לוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה, שנאמר, מאדוני מצדי גבר קוננו. ובזה אתה לומד שחכמים מסכת שבת, דף למד א', שימו לב, מקור של הרמב״ם, ששואלים לאדם לאחר מיטה, בשעת דינו, שש שאלות, אחת השאלות היא, ציפית לישועה, והיכן כתיב מצווה זו, מניין לגמרא שואל הסמק, רבי יצחק מקורוויל בעלי תוספות, מאיפה לגמרא שציפית לישועה זה אחד מששת השאלות, כן, קבעת איתי עם התורה, אני יכול לדעת מכיר, הולכתך בדרך, כן, קצת אתה הרבה באמונה, בסדר, אבל מאיפה ציפית לישועה? והיכן כתיב מצווה זו, אלא שמה מינה בזה תלוי. כלומר, פסוק אנוכי השם אלוקיך. שכשם שיש לנו להאמין שהוציאנו ממצרים, נכתיב אנוכי, אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך וגומר, ועל כורחו, כן, ועל כורחי, מאחר שהוא דיבור, כלומר, כל הדיבורות זה ציוויים, אחי כאמר, כשם שאני רוצה שתאמינו בי שאני הוצאתי אתכם, כך אני רוצה שתאמינו בי שאני השם אלוהיכם, ואני עתיד לקבץ אתכם או לושיעכם. וכן יושיענו ברחמיו שנקד הכתיב, ושב וקיבצך מכל העמים וגומר. בדברי הסמק מבואר שכל מה שאמר בדברה הראשונה, זה חיוב ומצווה. ולכן מה קשה לסמק? איזה חיוב התחדש בפסוק, בדיבר הראשון, אני חושב ככה שכתוב, למה מודגש אשר הוצאתיך מארץ מצרים? מה, זה כבר לא כלול ברישה של הדיברה, אנוכי השם אלוקיך? ולכן הסמק מסביר שהחיוב הוא להאמין שגאולת מצרים היא לא מאורע חד פעמי בהיסטוריה, אלא רק היא התחלת גילוי מלכותו על ידי ישראל, וזה תהליך שהתווסף
ויתגבר ויתחזק עד הגאולה העתידה. וכבר שורש ההבטחה לגאולה של ישראל נאמרה ליעקב לפני ירידתו למצרים, כתוב אנוכי ירד עמך מצרימה ואנוכי אעלך גם עלו. כן, מכירים את הפסוק? הוא מבטיח לו. על כך מבאר בית הלוי. מי זה בית הלוי? כתוב פה הגריד סולובייצ'יק, אבל זה לא הרב סולובייצ'יק, אנחנו מכירים, יש אמונה בודד וכל דודי דופק, זה הסבא שלו, שזה רבי יושע בר, רבי יוסף דוב הלוי סולובייצ'יק, אביו של רב חיים, ראש ישיבת וולוז'ין, רבה הראשון של בריסק, הוא נפטר בדלת בייר תפה של בית 1892. מפירושו בית הלוי, לא על הרמב״ם, לא על... בית הלוי על התורה, בראשית פרק מ"ו, על הפסוק שקראנו, מבאר בית הלוי, גם עוד ביאור מכוונת הכתוב, דכאן באה לו ההבטחה הגדולה שבכל ההבטחות, שיהיה נקרא שמו על ישראל, והכוונה בזה דלעולם לא יפרסם שם כבודו בעולם על ידי מעשה, היוצא חוץ מדרך הטבע, רק באמצעות צורך ישועתן של ישראל. ועל ידי ישועת ישראל יתפרסם שם כבודו בכל העולם. ובכל מעשה ובכל זמן שיהיו ישראל בשפלות חלילה, ממילא יהיה גם כבודו בהסתר ובהיעלם, וזהו שאמר לו, אנוכי ירד עמך מצרים. לכל זמן שאתה תהיה בירידה, גם כבודי אינו נגלה בעולם. וזהו שנקרא בדרך משל, שירד עמו למצרים. על דרך מאמר הכתוב בתהילים, עמו אנוכי בצרה. ואנוכי הלכה גם עלו, כשהם מעלה אותך, אז על ידי עלייתך יתפרסם גם שמי בכל הגויים, ויהיה עלייה לכבודי. למה סביר פה בית הלוי? זה יסוד מאוד חשוב. תוכן החיוב שהסמק למד מפסוק אשר יוצאתי חמרת מצרים, כלומר לצפות לישוע, זה לא רק להאמין שתהיה ישוע בסוף, שזה בסך הכל אמרנו ידיעה באלמה, ולכן ודאי שבידיעה הזאת היא לא שייך מצווה או חיוב, אלא מדובר פה על חיוב לבקש ולקוות שתבוא הגאולה. למה? בגלל שבקשה ובכיווי הזה שתתגלה הגאולה, תתקיים הגאולה, תלוי בעצם גילוי כבוד מלכותו יתברך בעולם. ולכן אנחנו צריכים לצפות ולייחל שהעולם ייראה בפועל כמו שהוא נתגלה בית יציאת מצרים. ואז מה יוצא לנו? אז יוצא לנו שאותו החיוב לקבל את גילוי אמונה ביציאת מצרים, שנאמר אנוכי השם אלוקיך, זה בעצם מחייב לבקש שהגילוי הזה יתברר לבסוף בעולם כולו. איך? על ידי הגאולה השלמה. ולכן משום כך הציווי ציפית לישועה קשור לאמונה בביאת המשיח, כמו שהרמב״ם אומר, בהלכות מלכים קראנו את זה, וכל מי שאינו מאמין בו, או מי שאינו מחכה לביאתו, לא בשאר הנביאים בלבד הוא כופר, אלא בתורה ובמשה רבן. כלומר, בעיקר הזה הרמב״ם מסביר לנו דבר גדול. אי אפשר להסתפק באמונה אודות האמת שכבר התגלתה בעבר. תוך עינן, יציאת מצרים. אלא צריך לבקש שכך יראה העולם גם עכשיו, כעת חיה. אנחנו רוצים עכשיו גילוי אלוקות כמו ביציאת מצרים. עכשיו. אז, באמצעות הציפייה הזאת, אנחנו מביאים לכך שיתגלה בעולם כולו מבחינת אנוכי השם אלוקיך, וכל מה שנתגלה לכל הציבור בעולם ביציאת מצרים. אבל, פה אני חוזר מה שאמרנו. מי שנוח לו וטוב לו בעולם הזה, כמו שהוא מתנהל היום, משמע שהאמונה שלו, סליחה על הבוטות והישירות, פגומה. משמע שהאמונה שלו לא שלמה. כי לפי הרמב״ם ולפי הסמק ובית הלוי, אין אמונה בלי ציפייה, ציפייה אמיתית שהעולם ייראה בפועל כפי שהוא מאמין בליבו שזוהי המציאות האמיתית, המתוקנת, המציאות הטבעית של עם ישראל. ופה אני מגיע לשאלה שלך, מה שאלת מקוטל. שאפשר להגיד, אני מאמין בית המשיח, אבל מה? משיח כבר בא. משיח כבר הגיע. ואז ממילא אני כבר לא צריך לצפות לו, נכון? או לקוות לו. גמרא, מקור ח', סנהדרין דף צדיק ט', יש דיון על ביאת המשיח. זה פרק חלק. מזכיר לכם, כל הי"ג עיקרי אמונה של הרמב״ם, זה הקדמה לפירוש שלו על פרק חלק, על המשניות. והאמת היא שבדיון הזה עסקנו בחודש אלול בתחילת הסדרה, ממש, אז אני עתקתי ואנחנו נחזור לזה בקצרה עכשיו. לכן אני אריץ את זה.
אומרת הגמר, רבי הלל אומר, סנהדרין תצטית עמוד א', מקור ח', אין להם משיח לישראל. אם הייתי חבד, אני הייתי משתגע, נכון? אומר רבי הלל, אני מדגיש, המורה, המורה ארץ ישראלי, זה לא אחרון. זה לא איזשהו חצרם שאומר את זה. זה המורה, קודש קודשים. רבי הלל אומר, אין להם משיח לישראל. למה? שכבר אכלו בימי חזקיה. הקדוש ברוך הוא פינק אותנו בימי חזקיה, בית ראשון, החמסנו את השעה, לא ניצלנו, קיבלנו את כל הכסף, מצאנו אותו לדברים לא טובים, זהו, כל השפע הלך, אין יותר משיח. רב יוסף מזדעק, אותו רב יוסף שאמר בדיון, ייתי ולא אחמיני, נכון, אני מות המשיח, אני רוצה אותם, ומה אמר רב יוסף? אני הייתי בטולה דוקפיתא דחמה, אני אשב בצל של הגללים של החמור של המשיח, נכון? רב יוסף היה עיוור, כן? אז הוא נאמן שאתו מזדעק, מה פתאום? שר עליהם הרי לרבי הלל. כלומר, רב יוסף אומר לו, חומר רשי, ימחו לו הקדוש ברוך הוא שמר דברים אשר לא כן. תמחה לו, הוא לא התכוון, הוא לא, תמחה לו, ריבונו של עולם, בסדר? בואו נחזור על המשיח רבי הלל. רבי הלל אומר, המשיח לא הולך לבוא. למה? הוא כבר בא. והאמירה הזו של רבי הלל, אני מדגיש, רבי הלל, המורה, שהמשיח לא עתיד להגיע. עכשיו, לפי הרמב״ם, מה יחס לרבי הלל? תגיד. לכאורה, לפי הרמב״ם, אז רבי הלל כופר בעיקר ה-12, ומי שכופר אחד מתגלה עם עיקרי האמונה, זה לא פשוט. הרי שהרמב״ם, תראו, ראינו את זה, נכון? בפירוש המשניות, הקדמת פרק חלק, מה הוא כתב על ביאת המשיח? להאמין ולאמת שיבוא, ואין לומר שנתאחר, אם יתמהמה חכה לו, ואין לקבוע לו זמן, וכו' וכו' וכו', ולהאמין בו מן הגדולה והאהבה ולהתפל לבוא בהתאם למה שנאמר בו על ידי כל נביא ממשד מלאכי, ומי שנסתפק בו זלזל בעניינו, הרי זה מכחיש את התורה שהבטיחה כבר. לא פשוט, אה? בואו נראה את ההמשך, תראו מה קורטט. אחרי עיקר י"ב, עיקר י"ג, הרמב"ם מקדיש לו בערך 3 מילים, נדבר על זה עוד שבועיים, על תחיית המתים, ואז, כלומר כבר ביארנו את זה, אז לכן אני לא רוצה להאריך בזה, אבל אחרי זה, בהקדמה לפרק חלק, יש סיכום לי"ג עיקרי האמונה, מה היחס אליהם, ופה הרמב"ם מבאר מהי המשמעות של 13 עיקרי האמונה. תראו, מקור ט'. אומר הרמב"ם כך, וכאשר יהיו קיימים לאדם כל היסודות הללו, כלומר י"ג עיקרי האמונה, כל היסודות, ואמונתו בהם אמיתית, הרי הוא נכנס בכלל ישראל, וחובה לאהבו ולחמול עליו, וכל מה שציווה השם אותנו זה על זה מן האהבה והאחווה, ואפילו עשה מה שיכול להיות מן העבירות מחמת אהבתו והתגברות יצרו הרע, הרי הוא נענש לפי גודל מריו ויש לו חלק, והוא מפושעי ישראל. וכאשר יפקפק אדם ביסוד מאלו היסודות, הרי זה יצא מן הכלל וחפר בעיקר, ונקרא מין ואפיקורוס וקוצץ בנטיות, וחובה לשנוא אותו ולהשמידו, ועליו הוא אומר, הלא משנאך השם, משנא כל כך וכולי. גם בהלכות תשובה, פרק מ"ח, הוא מביא את זה להלכה, בסדר? זוכרים רבי יוסף אלבו? ספר העיקרים, מאמר א', פרק א', הוא מקשה דברי הרמב״ם. מה הוא מקשה שם? הוא אומר, רבי יוסף אלבו, איך אתה יכול להגיד, אדוני, מורנו ורבינו, רבי משה במימון, איך אתה יכול לפרש שאחד עיקרי היהדות זה אמונה ביאת המשיח? למה? מה הקושיה של רבי יוסף אלבו, ספר העיקרים? רבי הלל! רבי הלל בסנהדרין צדיק, מה אומר? משיח כבר בא. אז לפי הרמב"ם, רבי הלל, המורה הקדוש מארץ ישראל, הוא כופר? ואם כן, צריכים לנדות אותו, או לפחות לעשות עריכה ולהוציא את האמירה הזאת מהגמרא, אז זו דעה של כפירה, היא כופרת באחד מסודות של תורת משה, נכון? ובכל זאת, רבינה ורב אשי לא מצאו לנכון להוציא את זה מהגמרא, נכון? תסכימו איתי? ולכן, לדברי בעל העיקרים, אי אפשר להגיד שמי שסובר שהמשיח כבר בא, הוא מאמין במשיח. נכון? כי לפי הרמב״ם, בבלכות מלאכים, אמר הרמב״ם, שמי שלא מצפה לביאתו, כופר בתורת משה. לא מספיק להגיד היסטוריות הוא כבר הגיע, תחיל לצפות לו שהוא יבוא בעתיד. ולכן מי שמאמין שהמשיח כבר הגיע בעבר, לא יגיע בעתיד, זה כפירה. ולכן בפרק ד' בספר העיקרים שם בהתחלה, רבי יוסף אלבו אומר, הוא חולק על הרמב״ם במניין העיקרים. הוא אומר שיש רק 3 עיקרים,
מציאות השם, השגחה והתורה מהשמיים. שראינו שזה בעצם מקביל לשלושת החלקים, נכון? של אלוקות, תורה וגמול, אבל הוא לא מפרט. ולכן שאר העיקרים, חוץ משלושת העיקרים על לפי הרבי ספר, אפשר לחלוק בהם, ולכן רבי הלל הוא לא אפיקורס ואפשר. יש הסברים אחרים. אחד החידושים מסכת סנהדרין, רבי ספר באר שבע, מסביר שרבי הלל רק רוצה לומר שמה זה אומר שכבר הגיע משיח? כלומר, אין ראיה חותכת ברורה, חד משמעית מהפסוקים, לביאת המשיח. אבל בעצם הוא כן האמין במשיח. טוב, רבי יוסף אלבו דוחה את ההסבר הזה. כלומר, מה רבי יוסף אומר? לא, שר אלה למראה, כלומר, תמחה לו. אז אם ככה, מה שתמחה לו, הוא צודק, לא? אור סמ... מה? אני לא יודע, זה יכול להיות, לא יודע. האור שמח, אומר שמחה קומית וינסק, בהליכות תשובה, מיישב, אומר, נו, גם על דברים פחותים מהדברים האלה, אמרו בגמרא, אשר אלה מראה, וצריך למחילה וכפרה. טוב, את הרדבב, ראינו אותו גם באלול, שוט רדבב, ד' סימן קופי זין, כותב שרק אדם שכופר מעצמו, באחד מעיקרי היהדות נחשב כופר, אבל מי שמתוך העיון שלו, טעה, והגיע למסקנה שהמשיח הגיע, אז הוא לא כופר, הוא אנוס, הוא טועה. זה שוגג. דעתו אנסה אותו, עכשיו המשיח לא יגיע, ולכן לא החשיבו את רבי הלל לכופר, אלא לטועה. הרב קוק, מאמרי הראיה, גם אותם הזכרנו, כותב שדברי הרדבה מבוססים על הגמרא בשבועות דף כ"ו עמוד א', ולפי הגמרא הזו, אדם שנשבע על דבר מסוים, שכך הוא שמע מהרב שלו, והוא טועה, זה לא נחשב את שבועת שקר, בגלל שכך הוא הבין בליבו. אבל הוא כותב שוודאי הרדב"ז חולק על הבנת רבי יוסף אלבו בדעת הרמב״ם, ולכן גם אדם שטועה בעיון אחד העיקרים נחשב לכופר. יכול להיות שרבי יוסף אלבו הסכים לרדב"ז, אנחנו לא יודעים. רבי יצחק אברבנאל, בשני ספרים שונים, כותב שישנם שני עיתים לביאת המשיח, הפי הגמרא בסנהדרין, אתם מכירים, יש בעיתה ויש בעיתה לא בתת. בעיתה בתו, כן? יש בעיתה ויש אחישנה, נכון? בעיתה ואחישנה, מה זה בעיתה? זה העת הקבוע מששת ימי בראשית. החישנה זה תלוי ב... מה זה תלוי? במעשים של עם ישראל, נכון? ולכן אומר רבי הלל סבר שהמשיח יבוא רק בעת הקבוע בעיתה, והוא לא יקדים לבוא בזכות מעשיהם של ישראל החישנה. בגלל שהזכויות של עם ישראל כבר הלכו לאיבוד בימי חזקיה עם כל הניסים שהיו שם. זה סברה יפה, נכון? זה סברה יפה כי אומר, טוב, יהיה משיח! אבל זה יהיה בעיתה ולא חשנה. אחרי שבגלל שזה בעיתה, עדיין אנחנו יכולים וצריכים מה לעשות? להאמין, לצפות ולקוות, בעת המשיח. ולכן, על זה אמר רב יוסף שצריך למחול לרבי הלל, למה? לא כי הוא טועה. בגלל שאתה מייאש את החבר'ה. עזוב, עזוב, אל תגיד את זה, אוקיי? שלא יתייאשו. אוקיי? אל תגיד לכן, כי עכשיו עם ישראל לא יעשו מצוות, כי גם ככה זה לא יעזור. מה זה יעזור עכשיו, נניח תפילים, מה זה יעזור? גם ככה? רק בעיתה, נכון יבוא המשיח. מהר"ן, נצח ישראל פרק נ"ו, וגם אברבנאל במקום אחר, מפרשים שרבי הלל לא התכוון לשלול את ימות המשיח, אלא רק לשלול את הדעה שיקום אדם שהוא יהיה מלך המשיח. לפי רבי הלל, אז מי יהיה המשיח? אם זה לא אדם, מה האפשרויות? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בעצמו יוביל את התהליך, יתגלה ויגאל אותנו, לא באמצעות אדם, ככה לכאורה גם משמע מרש"י, ועל השיטה הזו מקשה הרב גורן בתורת המועדים, בשני מקומות שונים בתורת המועדים, הוא מעריך בזה, והוא אומר שבגלל שדף קודם לכם, בדף צדיחת, הדעה סוברת בגמרא שסוברת שעם ישראל עתיד ליהנות מימות המשיח, היא בעצם חולקת על רבי הלל, שאומר שלא ימות המשיח, ולכן לפי דעתו זה משמע שבכלל ימות המשיח לא יהיו. הוא מנסה להידחק פה שיבוא המשיח, ישתנו סדרי עולם והתוואים, ודאי שהרמב"ם לא מסכים עם זה, אמר עולם כמנהגו נוהג, נכון מפורש, ולכן זה לא כזה משנה, כי לפי הרמב"ם שראינו, חייבים להאמין ולצפות ולקוות שבכל רגע המשיח יכול להגיע. וחייבים להבין בביאת, לפי הרמב"ם המשיח הוא מלך, מלך, המלך המשיח נכון, כלומר זה בן אדם, שיגאל אותנו ויהיה משיח. בקיצור, חלק מהפירושים, לא מיישבים את דעת רבי הלל לפי הרמב״ם, תסכימו איתי, נכון? אז בואו נסכם, מה היחס לשיטת רבי הלל בגמרא סנהדרין? הרמב״ם ורבי יוסף אלבו העיקרים נחלקו, האם ביאת המשיח זה אחד מעיקרי היהדות,
שאי אפשר לחלוק עליהם. בעל העיקרים מוכיח מדבריו, לא, לפי רבי הלל, שזה לא אחד מקרי אמונה, אבל פירושים אחרים אמרו כל מיני פירושים, או שנוכח מהפסוקים על ביאת המשיח, או שרבי הלל טעה, או שהקדוש ברוך הוא זה רק ביתה ולא אחישנה וכולי. עד כאן בתמצות סקירה באמת קצרה על החיוב להאמין בביאת המשיח ועל החיוב לצפות ולקוות לו בכל יום. וזה מה שהתחלנו דווקא בתוך ההבנה שמה זה גלות, להגיע לגאולה. בתוך הקלקול להאמין ולחכות לתיקון. אבל היום בשיעור יש לנו גם נפקמינות להלכה. ונראה שהכל זה לא רק נפקמינה לאמונה, גם נפקמינה להלכה. יש מקורות בהרבה סוגיות בשס ובפוסקים שהחיוב לצפות לביאת המשיח בכל יום זה הבסיס להרבה הלכות. רבי חנן בן זכאי מתקן שיום הנף אסור כולו. מה זה אסור כולו? שביום הראשון של הנף, כלומר תזיין בעומר, אסור לאכול חדש. למה? שמה, מה יהיה? יבוא המשיח בתזוו ויגידו, שנה שרה כבר אכלנו בתזיין, נכון? ולא ידעו שעכשיו אפשר לאכול עד שנקריב קורבן מנחת העומר, ואז אפשר חדש. לכן אומר, אסור לאכול יום חדש לגמרי. איסור למשל לכהנים לשתות יין בזמן הזה. יש כאלה שבמנחה של שבת מעלים דווקא ישראל במקום כהן, כי הכהן כבר שתה בקידוש, אז עכשיו הוא שתו, אסור לו אותו. או דוגמה, העניין שמטילים, האם מותר להטיל מום בבכור, בכור של בהמה, כדי שאז הוא לא חייב בפדיון בבכורות וכולי, שהוא פשוט כאילו מותר, מי שאומר אסור, לא, המקדש ייבנה מחר, איך תקריב, זה בעיה, או חיוב להתגלח לפני הרגל. למה יש חיוב לפני הרגל? עכשיו ייבנה המקדש, ואסור לך לבוא לרגל שאתה עם שיער פרוע לא מגולח, ואם זה יום טוב, אסור לך להתגלח, נכון? אתה צריך להתגלח לפני מי שאוכף מגילוח, כן? אז אוקיי? תראו שו"ת אגרות משה, מקור יהוד. אורח חיים חלקי סימן ח'. ביאור החיוב לצפות לביאת המשיח בכל יום. מעזרת השם י"א ניסן, תשלט. מה זה י"א ניסן? יומולדת של הרבי. י"א ניסן, לא סתם הבאתי פה את התאריך. אוקיי? תשל"ט 1979. הוא כותב פה לאחיין שלו. כותב ככה, כולכם תעמדו על הברכה, לך קשה ושמח מאוד, וגם שנזכה בו עם כל ישראל לגאולה שאנחנו מצפים מוחקים תמיד, וגם לבניין בית הבחירה. ונקיים גם מצוות פסח, אף אם בטומאה, ובששת ימים עוד לקיים ראייה וחגיגה, בשמחה בשלמים, וחנבת מלאכי, אשר פתאום יבוא אדון אל החלו, והאדון אשר אתם מבקשים, אשר יש לפרש, אף כשלעיקר רמז, דרי עברו כל הקיצים, שמרו עבדו לעולם, ואם כן, בכל יום שיבואו פתאום. שהרי לא ידוע שום טעם על עדיפות היום מהקודמים, שלכן מצד אמונתנו התאורה יכול לבוא בכל רגע ורגע, ולזה משמע שאיקה חיוב לצפות יותר מחשיבות ספק. דלמנדה אמר שבי חנן בן זכאי סובר שבליק המקדש, עיר המזרח מתיר, ברגע שכבר עלה השחר כבר אפשר לאכול חדש, בשביל מהרה יבנה בית המקדש, אף שהוא רק שלא נבנה עד חמיס, עד חמש עד תדבב, נאסר יום הנף כולו, אם היה זה רק בחשיבות ספק, והוא גם רק ספק קטן, לא היה שייך למגזר, לגזור ולאסור בחדש כל היום הנף. אלא הוא משום דה חיוב בכל יום ויום לצפות, כי אין ודאי שיבוא היום. ממילא כשיבוא חמש עשרה תתווה, הרי יהיה חיוב לצפות, כי אין ודאי על כל שעה ושעה שיבנה, שלכן שייך לגזור. ופשוט שאף רב נחמן בר יצחק לא יפלוג על זה, אך שמכיוון שחזין הנשיקה רבי יהודה דסובר דכל היום אסור מדינה בליק המקדש, אמר שגם חנן בן זכאי מדינה אמר, כי קושיית התוספות שם, משתיית רבי יהודה וכו' וכו', ואם כן יש לנו לצפות, כי אין ודאי שיבנה בכל שעה ושעה שפסח בטהרה, שוב אי אפשר, אלא בטומאה. אבל עומר בשני כבר אפשר בטהרה, וכן עולת ראייה ושלמי חגיגה בשמחה, שכן יש לנו לצפות, שלכן ודאי יש לנו לברך בזה. לא מתבלבל. אומר, חובה לחכות. מנחת יצחק. רבי יצחק, יעקב וייס, היה רב בעדה החרדית, בשנות ה-80, שאלה מעניינת, שאלו אותו, ועל דבר אשר שמע, אומרים בשם נשים צדקניות, שנוהגות שלא ללך לבית החיים בימי הריון. הנה, אף על פי שהרשב"א כותב שלא לזלזל מה שאומרים נשים זקנות צדקניות באיזה מנהג, מכל מקום לא מצא שום מקור וכולי. כן, יש נשים צדקניות לא להכניס לבית הקברות נשים שהן בהיריון. שואלים אותו, מה הסברה לזה? אומר הרשב"א אמר, אני לא יודע אין איזה מקור, אבל אל תזלזלו בנשים צדקניות. אומר המנחת יצחק, הנה גם אנוכי לא ידעתי המקור. ומתי מה שכתב הרשב"א וכולי וכולי,
ועכשיו הוא מתחיל פה להסביר, להסביר, פה אני לא נגע פה בכל הדברים, נגיד מה הרציונל שלו בקיצור. נראה את הקטע המודגש בסוף, ובזה נרד כי היום גם כן שבמהרה ייבנה המקדש, בית המקדש, ונשים מעוברות תעמודנה ומצפים, עומדות ומצפים מתי יזכו למצווה רבה זו, ושומרות עצמן מתאומה ככל האפשר, ואם כן אפשר לומר, זה מכאן המקור למנהג של הנשים מעוברות שנזהרות שלא ילכת על בית החיים. אומר פה, מה המקור לזה? נשים מעוברות מצפות ברגע שהילד שלהם ייוולד, אז הוא טהור, נכון? כלומר, אין בו שום מציאות של תאומת מת. עכשיו, למה צריך אנשים בלי תאומת מת? למה צריך? ברגע שיבנה המקדש, שיבוא המשיח גאולה, מה צריכים לעשות שיהיה לנו? אני יכול להיכנס למקדש? אתה יכול, שריה? נביא, אתה יכול להיכנס? למה לא? באמת, איך ניתרים מתאומת מת? פרה אדומה. אבל מה אתה חושב פרה אדומה? צריך למלא מי חטאת מהגיחון, מהשילוח, נכון? ולעזות. מי יכול לעסוק בכל התכשירים, ההכנות, ההכשרות של הפרה אדומה? תאורים. כתוב במשנה, גם בגמרא, במידה רמב״ם, שאיך היו עושים? היו מגדלים בירושלים, אנשים יולדות בבתי אבן. למה בתי אבן? ומקבלים תאומה. ואוכלים מכלים של אבן. ואז הם מוקחים אותם, מורידים אותם למעיין למטה על פרות, שזה חי, עם שדים ככה שלא מקבלים תאומה. והם היו מה? יורדים, ממלאים אתם מי חטאת, ואז יש לנו מי חטאת בטהרה. אומר המנחת יצחק, זה הסיבה למה נשים לא נכנסות לבית קברות. פתאום אלה מצרים וילדו בבית קברות, מה יהיה? פאק, התינוק הזה עכשיו. תממת, תממת, ייבנה המקדש עוד שתי דקות, לא יהיה לנו עכשיו תינוקות שיוכלו מה לעשות, למלא מי חטאת לטהרה, פרה אדומה. וזה הבסיס למנהג הזה, אוקיי? בקיצור, יש עוד הרבה מה להרחיב. אבל העיקר זה לדעת שהגלות, אף על פי ולמות, ואני ציוני, כן, שלא תיטעו בי, כן? עושה מילואים, אומר הלל בברכה ביום העצמאות, קם בתשע שלום המדינה, שלם מיסים, ברוך השם, ועדיין. הגלות, למרות שאנחנו בארץ ישראל, התחלת את הגאולה, עדיין לא זכינו לגאולה השלמה. וממילא יש לנו עוד למה לקוות, לצפות, לייחל, וחלילה לנו רק להסתפק, יש לנו מדינת ישראל. לא, צריך להגיד תודה על זה, לבורא עולם, ברוך השם, בכל יום. ועם זאת, לשאוף לגאולה השלמה, קרובים, מאורים, זה בזה, בקודש הקודשים, בבית המקדש, משיח צדקנו, שמחזיר את כל העולם בתשובה, כשומע רבנו נחמן, כן, זכותו מגנה עלינו, משיח יכבוש את העולם בלי יריעה אחת. אומרים בתפילה, כי לישועתך, מה ההמשך? קיווינו כל היום. כי לישועתך, קיווינו כל היום. אני אמרתי בתפילת מנחה, לדמה איתכם. אומרים את זה, כתוב לכם בסידור שערים, זה כתוב, נכון? כתוב! אז אנחנו לא רוצים להיות חלילה בבחינת דובר שקרים לא יקונה נגד עיניי. כי לישועתך, קיווינו כל היום. שיעור הבא בעזרת השם, נעמיק יותר ונרחיב באמונה בביאת המשיח, על פי החסידות, we want משיח now, שנזכה ושנחיה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.